בהמשך למה שנלמד בכיתה על מצבים, מכונת מצבים סופיים, דנו בשיעור בהרצאה מספר 4 על החילזון, בעיית החילזון, שבה החילזון שלנו הולך על קו ישר, כשהוא רואה את המספרים 0 או 1 הוא אדיש, אבל כשהוא רואה את הצירוף 0 או 1 מיד אחריו הוא מחייך. ובעצם אפשר לתמיין את זה כמכונת מצבים. אגב, הבעיה הזאת לקוחה בהשראת הספר של הריס&הריס, Digital Design and Computer Architecture, ואנחנו נממש כרגע את מכונת המצבים בסכמה של מור, כאשר יש לנו שלושה מצבים, וכאשר כאמור הצירוף הוא 0 ואחריו 1, אז 1, שזה stage 2, פירושו החילזון מחייך. הדבר הזה ניתן לסיכום בעצם בעזרת שתי הטבלאות שאתם רואים כאן על המסך, והמימוש עצמו נעשה בעזרת קוד של נכתב בשפת Verilog. הקוד הוא רץ על כרטיס FPGA מסוג ציקלון 4, וסביבת הפיתוח היא קוארטוס של אינטל, ואתם רואים כאן את המסך הראשי כשהקוד בVerilog מוצג על החלון המרכזי. לאחר שהקוד הזה קומפל ונמצא תקין, עסקנו בהשמת הפינים של ה-FPGA בהתאמה לבעיה, אתם רואים כאן את ההקצאה של הפינים, ואחר כך הקוד בעצם נצרב אל הרכיב בעזרת המסך הנוכחי. ומכאן נעבור לסרטון שמדגים את הביצוע בפועל. כל פעם שהחילזון שלנו עובר לצירוף 0-1, הוא מחייך. לצורך העניין יש לנו כאן ארבעה כפתורים ולידים בהתאמה. הכפתור הראשון הוא מבצע ריסט, לכן כל פעם שאני מוחץ על ריסט נדלק את הליד הרביעית ואנחנו נשארים במצב 0. אם אני מכניס 0, אז אני עובר לסטייט 1. אם אני נותן עכשיו ריסט, אני חוזר לסטייט 0. נניח שהכנסתי 0 והגעתי לסטייט 1. עכשיו אני יכול לתת את האינפוט 1, ואז אני עבור לסטייט 2. עברתי לסטייט 2. עכשיו צריך לראות מה האפשרויות. מסטייט 2 אנחנו יכולים לחזור לסטייט 1 או לסטייט 0. נניח שאני נמצא בסטייט 1, בסטייט 2, ואני נותן אינפוט 1, אז אני עובר ל-S0. נעשה את הלחיצה בו זמנית של שני מקשים. אכן חזרתי לסטייט 0. נתקדם על השני, נגיע לסטייט 2, ואם עכשיו אני רוצה לתת את הצירוף 0, אז אני אראה לסטייט 1. ומצקן. ובכך שחזרנו, פתרנו את בעיית החילזון. עד כאן להפעם, ונתראה בסרטון הבא.